שלום לכולם, אנחנו נמצאים פה בזירת פיגוע סמוך לצומת אייל. מדובר במחבל תושב טירה בן 26 שבשעה 1 בלילה לערך יוצא ביחד עם רכבו, מבצע פה אירוע דריסה של 4 שוטרים שעסקו פה באכיפת פעילות פלילית. המחבל דורס אותם, מדובר בשני שוטרים של תחנת טירה ועוד שתי שוטרות מג"ב שסייעו להם. לאחר הדריסה הוא ממשיך בנסיעה למעבר תאנים. במעבר תאנים הוא יוצא מהרכב לכיוון המאבטחים כשבידו סכין, כשבכוונתו לבצע פיגוע דקירה מול המאבטחים. מאבטחים שהיו שם ערניים חותרים למגע ולמעשה מנטרלים ומחסלים את המחבל. כוחות גדולים של משטרה, של מחוז מרכז, מגיעים לזירה. אני סיימתי ממש בדקות האחרונות הערכת מצב, הטלתי את האחריות לחקירה ליחידה המרכזית במחוז מרכז ביחד עם שירות הביטחון הכללי, וכפי שאתם רואים אנחנו כבר מתחילים לעבוד בזירה. רק אומר שהאירוע למעשה ממה שאנחנו מבינים הסתיים בתוצאה של חיסול המחבל. שיהיה לילה טוב.